מסכת גיטין דף עין ה, אנחנו מתחילים היום בסייעת בשמיע בדף עין דלת עמוד ב', שש שורות מלמטה, בעצם בשורה הרחבה הראשונה. אומרת הגמרא, בנן התם, בראשונה היה נטמן יום 12 חודש, כדי שיהיה חלוט לו. כמה מדובר לגבי מי שקונה בית בבתי הרחומה. מי שקונה בית בבתי הרחומה, אז קודם כל, תדע לך, המחירה זה מחירה מיידית, ועד שנה בעל הבית יכול לבדות את זה. אחרי שנה נשאר אצל הקונה ואפילו לא יוצא ביובל. אז מה קורה? בראשונה, מה היה בהתחלה? היה נטמן עם 12 חודש כדי שיחלוט לו. הכוונה היא כזאת, מה היה עושה? בא, אז זה שקונה את זה, ביום האחרון היה מסתכל ואומר, עד עכשיו הוא לא בא לבדות את זה. יכול להיות שאם יקבל איזה משכנתה מהבנק והוא יבדה את זה עכשיו. אז מה קורה? אז הוא היה נעלם, נעלם שלא יכול למצוא אותו, שלא יכול לבדות אותו. ואז באותו יום זה עבר היום 12 חודש, ואז היום האחרון 12 חודש, ואז זה, הקרקע תהיה חלוטה לו לעולם, וזה לא יוכל לבדות את זה יותר. אומרת הגמרא, התקין הלל הזקן שיהיה חולשת מעותיו ללשכה. זאת אומרת, התקין הלל הזקן שהיה מגיע ללשכת הכזית, אפשר היה הסנדרים, זורק. הלשכה זה הכוונה, הלשכה שמתוקנת לכך, כך אומר רשי. זורק את הכסף ללשכה, ו... יש שובר את הדלת ונכנס, ואם אתה שרוצה עליי, בוא ביטון, מה אותם? זאת אומרת, אתה הולך ומתחבא ממני, אני הולך לתת את זה ללשכה, שהיה מתוקן ומתוקן לכך, ונכנס לך, פורץ את הדלת לבית שלי, בבתי הרחומה, ומשתלט, חוזר בחזרה למקום, וכשמגיע הקונה, אז הוא יכול לקבל את הכסף מהלשכה. אומרת, ואמר רבה, ואיזה אומר רבה, מתקנתו שלי לנשמע, מהתקנה שלי נשמע ככה, הרי זה כי תחמד שתיני 200 זוז, ואתה לא מדעתו מגורשת, אתה כוחה לא מגורשת. אומרת, אגמר, מזה שלילד הזקן תיקן ש... הוא נותן לו את זה אפילו בעל כוחו. משמע מכאן, שאם בן אדם אומר לאישה, איזה גיטך חמש תתני 200 זוז. עכשיו היא באה לתת לו 200 זוז, והוא לא רוצה לקבל. אז דווקא אם הוא נותנת לו מדעתו, רק אז היא מגורשת, אבל אם היא נותנת את זה בעל כוחו, הוא מתחרט, הוא לא רוצה לקבל את זה, אז היא לא מגורשת. מה הראיה? מדי איץ צריך להילל לתיקון נתינה בעל כוחה דעה ולנתינה, מכלל דה בעל מנתינה בעל כוחה, לא, אבל נתינה מזה שהילל הזו כן היה צריך להגיד שנתינה בעל כוחה, זה כן נקרא נתינה. משמע מכאן ששאר, כי זה הוא היה נותן את זה בלשכה, ולא כי מפקיע את הבית. אז אם כן, משמע מכאן שבעלמה שבסתם בעולם, זאת אומרת, כמובן, בסתם המקרים ההלכתיים, זה לא נקרא נתינה. או שואל את הגמרא, מה תקיד לרפא בביתם הרבשים מברשי, ודיל מיקי צריך לתיקון שלא בפניו, בפניו בין מדעתו, בין בעל כוחה ונתינה. הוא מי אמר לך? אולי באמת אני אגיד לך, שמכיוון שהוא לא שמה, אז שלא בפניו, זה התקנה שצריך לתת לו את זה, שזה מה שנקרא בעל כוחו. אבל אם זה בפניו, אפילו בעל כוחו, אתה יכול לתת לו את זה, מי אמר לך שלא? אומר את הגמרא, ואיקא דאמרי, יש כאלה אומרים ככה, אמר רבה, מתקנתו של הלל הרי זה גיטך חמש תתני 200 זוז, ואתה לא במידתו בין בעל כוחו, אבי נתינה. אומרת הגמרא, מהתקנה של הלל, משמע מכאן, שבין מידתו בין בעל כוחו, זה נקרא נתינה, וכי צריך להלל לתיקון שלא בפניו, אבל בפניו, במידתו בין בעל כוחו, אבי נתינה. זאת אומרת, כל מה שהלל תיקן, זה דווקא שלא בפניו, אבל בפניו, אפילו בעל כוחו, זה נקרא נתינה. שעוד נתינה, מה, מוצא שעוד הגמרא, מתקיף לרב פאפה ויתם הרבשים מברשי, ודין מה, אפילו בפניו, נמי, מידתו אין על כוחו, לא. אולי נגיד לך באמת, אפילו בפניו, דווקא מדעתו ולא בעל כוחו. איי, הלל הזקן, למה הוא תיקן דווקא בעל כוחו? והלל מדי צריך לתיקן. יש לזה עיקר התקנה. כשהוא לא נמצא פה, הבעל כוחו, רק אז היה את הבעיה הזאת, ואז זה תיקן הלל. אבל היה בחינם, גם כשהוא נמצא פה בעל כוחו, אין בחינם, אולי באמת זה לא קונה, זה לא קונה בעל כוחו. אמרת הגמרא, אמר רבא בר בר חנה, אמר רב יוחנן, כל מקום שונה רשב"ג במשנתנו הלכה כמותו, כל מקום שרשב"ג שונה במשניות, במשנתנו במשניות, אז הלכה כמותו, חוץ מערב, ערב, הגמרא שמה לגבי, הגמרא מסבירה לגבי ערב, זה שלגבי ערב, במבט קופה עם ג' מדובר שמה לגבי ערב קבלן, שאם הוא יכול ללכת לערב ישר, בלי ללכת לבעל הבית. וצידן, צידן זה המקרה של המשנה שלנו, מעשה בצידן, שהיה בן אדם אחד שנתן לאשתו את הגט, הבא שתיתן לו את סטליתו, ועבדה את סטלית, וחיתוקנו חמים שלתת לו את הדמים. וראיה האחרונה, זה גמרא מסכת סנדרים בדף למד א' עמוד א', יש שתי ראיות שהוא אמר, אחרי 30 יום אני רוצה, תנו לי 30 יום, ואחרי 30 יום הוא מצא את הראיה. שאלי בדי רשב"ג, הוא לא יכול לתת, אז בזה אין הלכה כמותו. אז אם כן אצלנו במשנה, אין לך כמו רשב"ג. אומרת הגמרא תנו רבנן, הרי זה גיטך והנייר שלי אינה מגורשת. אם בן אדם אומר לאישה, הרי זה גיטך והנייר שלי לא מגורשת, למה? כתוב ונתן בידה, צריך שיהיה נתינה. אם הנייר שלו, אין כאן נתינה. על מנת שתחזירי לי את הנייר, מגורשת. אבל אם הוא אמר לה, על מנת שתחזירי לי את הנייר, בזה היא מגורשת. שואלת הגמרא, מה ישנה רישה ומה ישנה סיפה? מה ההבדל בין הרישה לסיפה? מסביר הזה רשי, אנחנו מבינים עכשיו, מה זה על מנת? הכוונה על מנת זה לא מעכשיו דמי, אלא בשעת הנתינה, נכון? דהיינו כמו מי?
הרבה אומרת הגמרא, כמו רבנן שחוקים על ימד הרבי. הרי על ימד שיטת רבי, אנחנו אומרים, כל מהם מהמנת קומה מעכשיו דמי. על ימד הרבנן, כל מהם מהמנת לאו קומה מעכשיו דמי. אז זאת אומרת, כמו רבנן שלאו קומה מעכשיו, אלא בשעת הנתינה, בשעת נתינת הגט, היא כבר צריכה להחזיר לו את זה. אם היא צריכה להחזיר לו את זה, אז אין כאן נתינה בכלל. אומרת הגמרא, אמר פחיס דהם אני רשבגי דאמר תיתן לו את דמיה. אומרת הגמרא, זה הולך על ימד הרשבג. שרשבג אומר תיתן לו את דמיה, ומה הכוונה? ומכיוון שעל ימד שיטת רשבג שהיא לא צריכה לתת דווקא, שהוא לא צריך לתת דווקא את האצטלה, אלא אפילו את הכסף של האצטלה שראינו במשנה, אותו דבר גם כן כאן, נכון שהיא צריכה להחזיר לו את הנייר השני, שתחזיר לו את הנייר, אבל היא לא חייבת דווקא להחזיר לו את הנייר, היא יכולה להחזיר לו כסף במקום הנייר, ובזה יפתור את הבא, ואז הנייר יישאר בידיים שלה. החינם אפשר מפייסה לבדמי, גם כאן היא יכולה לפייס אותו בדמים, להשאיר את הנייר של הגט אצלה. שואלת הגמרא, מה תקית לה הבעיה? אם עוד אמר רשבג, איך הדלת בעיני, איך הדלת בעיני, מי אמר? אמר הכוונה ככה, סליחה. מה שרשבג אמר, שהיא יכולה לתת דמים במקום האצטלה, כשהאצטלה כבר לא נמצאת פה. אז בזה הוא מוכן להסתפק בדמים. אבל כשהנייר נמצא פה, אז צריכה לחזור את הנייר, לא מספיק דמים. אומרת הגמרא, אלא אמר אביי, אומר אביי, מה שאנחנו אמרנו, הרי זה גיתך והנייר שלי, אלא מגורשת, ועל מנה שתחזיר לי את הנייר מגורשת, אמר לי רבי מאיר, זה אמר בעין לתנאי כפל, ואחה הלוקף לתנאי. הכוונה זה הולך עלי בדי רבי מאיר. רבי מאיר סובר, מתי אנחנו אומרים שהתנאי קיים כשהוא עושה תנאי כפול? דיינו, אם תביא לי את הנייר, זה תהיה מגורשת, לא תחזיר לי את הנייר, לא תהיה מגורשת. ובמקרה כזה, מכיוון שהוא אמר, רק אם תחזיר לי את הנייר, אז הוא עשה תנאי אחד, לא תנאי כפול, אז התנאי לא חל. אם התנאי לא חל, אז הגט נשאר גט. שואלת הגמרא, מה תקיף לרעה ואתה עמד דלא כפלה לתנאי, כפלה לתנאי לא אבי גיטה? אומרת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, אתה רוצה להגיד, תדקדק מזה ותאמר, דווקא אם כפל את התנאי. אבל אם הוא לא כפל את התנאי, זה הגט. אז דווקא אם הוא לא כפל את התנאי. ולכן הגט, גט. אבל אם הוא כפל את התנאי, הגט לא הגט. סליחה, מחילה. מכדי כל תנאי מאיך גמרין אל מתנאי בני גד ובני ראובן. מה אתם תנאי קודם למעשה? אף כל תנאי קודם למעשה? מחילה מכבוד הרב. הרי כל התנאים, איפה לומדים את זה? מתנאים של בני גד ובני ראובן. ולגבי תנאים של בני גד ובני ראובן, ראינו כלל ראשון, תנאי כפול. תנאי שני, תנאי קודם למעשה. מה הכוונה? מה הכוונה תנאי קודם למעשה? הכוונה היא כזאת. איך קורא לזה? תנאי קודם למעשה, הכוונה אומר ככה, אם הם יעברו, התנאי, אם הם יעברו, אז הם יקבלו חלק בארץ, את החלק בעבר הירדן המזרחית. אז קודם כל התנאי שהם צריכים לעבור, הוא לא אמר, הם יקבלו את המעשה שאם הם יעברו, אלא הוא אמר, אם הם יעברו, הם יקבלו. אז זה תנאי קודם למעשה. אבל כאן זה בדיוק ההפך. מה אומר? הרי את מגורשת, הרי איזה גיתך, תהיה מגורשת, על מה שתחזיר את הנייר, זה מעשה קודם לתנאי. אז בזה אנחנו אומרים שזה לא, גם אם זה תנאי כפול, זה לא נקרא תנאי. אומרת הגמרא, קודם למעשה, להפוק יחד, המעשה קודם לתנאי, כאן בבית המעשה קודם לתנאי, אלא המרבה, אתה יודע באמת למה? משום דמעשה קודם לתנאי. לא בגלל תנאי כפול, אלא באמת, כמו שאמרנו למה, בגלל המעשה קודם לתנאי, לכן זה לא תנאי טוב. אומרת הגמרא, עמד כבר רבדה ברבה, טעם דמעשה קודם לתנאי, התנאי קודם למעשה לא היה גיטה. זאת אומרת, משמע מכאן שאם התנאי קודם למעשה, הגט לא היה גט כי היה מתקיים התנאי, מי חתה כל תנאי מאיך הגמרין אלה מתנאי בני גד ובני ראובן? מה, אתה מתנאי בדבר אחד ומעשה בדבר אחר? אף כל להפוק האחה, דתנאי, ומעשה בדבר אחד הוא. הכוונה היא כזאת, הרי בתנאי בני גד ובני ראובן יש עוד בעיה אחת. מה זה הכל? הרי התנאי זה בדבר אחד. הכוונה, לעבור את הירדן. מעשה בדבר אחד שמקבלו את הנחלה. ואילו כאן, התנאי והמעשה תלוי בגט. הרי זה גיתך אבל תחזיר לי את הנייר. הכל תלוי בגט. אז אם כן, במקרה כזה זה אפילו לא יכול להיות. גם אם זה יהיה תנאי כפול. ותנאי קודם למעשה. יש לנו תנאי ומעשה בדבר אחד. זה לא תנאי מספיק טוב. אומרת הגמרא, אלא אמר עבדה ברעבה, משום דתנאי ומעשה בדבר אחד הוא, אלא אמר עבדה, אין לכם למי. אז אני אגיד לך למה, למה זה לא מועיל שאמר תנאי, שהרי זה גדלך על מה שתחזיר לי את הנייר, למה? מכיוון שתנאי ומעשה בדבר אחד. רבה שיאמר, אמא נראה בידה, אמא רבונה, אמא רב, כל האומר המנת, כאומר מעכשיו דמי. אומר, מה הבעיה בכלל? אתה נגיד לך, ברייתא הולכת לי בדי רבי. אז אם הוא אומר, הרי זה גדלך והנייר שלי, אינה מגורשת. למה אינה מגורשת? מכיוון שהנייר שלו. אבל אם הוא אומר, על מנת שתתני לי את הנייר, וכל הוא אומר, על מנת קומם עכשיו דמי, ועכשיו שבשעת הגירושין יש לה דגת ביד, ואחרי כמה זמן היא מחזירה את זה, ומתנה מנת להחזיר, זה נקרא מתנה. כי בהתחלה אנחנו עכשיו, זה נחלי בדי רבנן, שכל מנת קומר מהרגע שניתן הגט,
אבל כאן הוא סובר, מתן הגט, ושניתן הגט היא כבר צריכה מיד להחזיר לו את זה, אז באופן אוטומטי אין כאן נתינה. אבל אם הוא אומר, כל המאה אמנת כאומר מעכשיו דמי, אז מעכשיו הרגע יש כאן נתינה. איי, כשניתן לך את הגט, אחרי זה, תחזיר את זה, זה מתנה, מיד להחזיר, שמה מתנה. אמרת הגמרא, עתקין שמואל בגיטה דשכיב מרע, עתקין שמואל בגט ששכיב מרע, ככה, שלהגיד, הרי כשהוא מוסר לה את זה, יגיד ככה, אם לא מתי, לא יהיה גט, ואם מתי יהיה גט. הכוונה, הוא אומר ככה, אני חינם בשכיב מרע, אתה יכול להגיד, הרי זה גיטך וגמרנו, אבל הוא אומר, בכל אופן, כדי שיהיה תנאי כפול, והוא רוצה לעשות תנאי, הוא אומר, אם אני אמות, כי אנחנו בשכיב מרע, גם אם הוא קם, אז הוא חוזר בגט, זה כמו גט ומתנה, אותו דבר. אבל הוא התקין בגט לעשות את זה בדבר כזה שתנה כפול, שאם לא כפל זה יהיה גט מיד, ואם הוא כהן, תפסל עליו. אז הוא אומר ככה, אם אני לא אמות, לא יהיה גט, ואם אני אמות, יהיה גט. שואת הגמרא, ולמה אם אתי יהיה גט, ואם לא אמתי, לא יהיה גט. הוא אומר, סליחה, הרי בעצם מה אני צריך להגיד? אני, בשביל מה בן אדם נותן את הגט? בשביל לגרש אותה, אז הוא צריך להגיד, אם אני אמות, יהיה גט. קודם כל, ואחר כך אם אין לא אמות, לא יהיה גט. למה הוא קודם כל להגיד מתי הוא לא יהיה גט? קודם שיגר יהיה גט, אומרת הגמרא, לא מקדים, הנה שפורון איתן לנפשי. בן אדם לא יגר, אם אני, על ההתחלה הוא אומר אם אני אמות, עדיף להגיד אם אני לא אמות. שואת הגמרא, ולמה לא יהיה גט אם לא מתי? אומרת הגמרא, שיגיד, זה לא יהיה גט אם אני לא אמות, במקרה כזה. אומרת הגמרא ככה, אומרת הגמרא, ולמה לא יהיה גט אם לא מתי? מה זה הבית הזה? אם לא מתי, יהיה גט, אם מתי, אומרת הגמרא, ואומר, למה לא יהיה גט אם לא מתי? אומרת הגמרא, באין התנאי קודם למעשה, הכוונה היא כזאת, שזה, מכיוון שאנחנו צריך שיהיה תנאי קודם למעשה, אז הוא צריך להגיד, אם מתי, זה התנאי, זה קודם למעשה שלא יהיה גט. אומרת הגמרא, מתי לרב המחדיק כל תנאי, איך הגמרא למתנאי בנגד בני רובן, מה, תמהן קודם ללב, אף כל הפוקח, הרי אם כן, אז במקרה כזה צריך להגיד קודם כל אם מתי, ואחר כך אם לא מתי, כי הן קודם ללב. אומרת הגמרא, להפוקח אחד אליו קודם להן, הרי כאן מה זה? זה קודם כל אומר, אם לא מתי, שלא יהיה גט. זאת אומרת, לא יהיה גט אם לא מתי. במקרה כזה, זה לא תופס בכלל התנאי הזה, אלא אמרה ויגיד ככה, אם לא מתי, לא יהיה גט. אם מתי יהיה גט, אם לא מתי לא יהיה גט. עכשיו הוא אומר ככה, למה הוא צריך להגיד עוד הפעם, אם לא מתי לא יהיה גט, ופעמיים, בתחילה ובסוף, ובאמצע הוא אומר, אם מתי לא יהיה גט, אומר ככה, אם לא מתי לא יהיה גט, למה הוא מתחיל בלא, לא מקדים מי לשפור על את הנפשי, כאילו, אני אגיד, אם אני לא אמות, יותר טוב מאשר אני אגיד נראות. עכשיו, אם מתי יהיה גט, ואם לא מתי לא יהיה גט, באינן הם קודם ללב, זה בעצם המשפט הראשון ולא לצורך, רק כדי שלא מקדים איניש פורנת הנפשי. המשפט השני והשלישי זה בעצם התנאי כפול. קודם כל הן ואחר כך עליו. אומרת המשנה, הרי זה גיתך על מנת שתשמשי את אבא. הכוונה, אני רוצה שתהיה מלצרית לאבא. על מנת שתניקי את בני, כמה היא מניקת או כמה היא צריכה להניק את הבן, את האבא לכאורה היא צריכה עד סוף חייו לכאורה. כך אומר רש"י הקדוש. אומרת, כמה היא מניקת? אומרת הגמרא שתי שנים. שנתיים זה הזמן של ההנקה של הילד. רבי יהודה אומר 18 חודש, ובעצם רבי יהודה חולק גם כן במסכת כתובות, האם צריך 18 חודש או צריך 24 חודש, הכוונה שנתיים. אומרת הגמרא, עכשיו מה הדין, מת הבן או מת האב, הרי זה גט. הכוונה, אם מת הבן או מת האב, והיא לא, אז באותו רגע זה גט, אגב, משמע מהתוספות, שהכוונה שמה זה מת הבן או מת האב, הכוונה שהיא צריכה לשמש איזה יום אחד או יומיים או משהו כזה. אומרת הגמרא, הרי זה כתך אמר שתמשי את אבא שתי שנים, על מנה שתניקי את בני שתי שנים, מה הכוונה אם הוא אמר, עד עכשיו דיברנו, אז זה כתך על מנה שתמשי את אבא ותניקי את בני, בסתמה. אז בעצם היא צריכה שנתיים להניק את הבן, ואם תוך שנתיים הוא מת, אז היא מגורשת, כי הוא לא קבע זמן, אבל אם הוא קצב זמן, שנתיים, לשמש את אבא ולהניק את הבן, ואת הבן אומר, או שאמר האב, אי אפשר תמשי לי שלו בהקפדה, אין הוגת. הכוונה, אם מת הבן, או שהאבא אמר, לא, אני לא רוצה שתמשיך אותי, ולא בהקפדה, לא הכוונה שיוציא לו תמיץ את המעיים, שהכריח אותו להגיד את זה, אלא סתם הוא אומר, שמה, לא צריך משרת את עצמי בבית, אני מסתדר לבד יפה מאוד, והכל. אז במקרה כזה, אינו גט, למה? מכיוון שהתנאי היה שתשמשי את אבא שנתיים, לא שימשת אותו שנתיים, נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, רבן שמעון בן גמליאל אומר, כזה גט. אומר השב"ג, כזה כן יקרא גט. ולכמה נראה, למה דווקא, למה זה כתוב כזה גט? כלל אמר השב"ג. כל עקבה שנה, אם אין הרי זה גט, הכוונה היא כזאת, בר השבג ואומר, כל דבר שהיא לא גרמה לו לפטר אותה, זה לא נקרא גט. ממשיכה על הגמרא ואומרת, ומי באינן כולה היי?
הכוונה היא כזאת, הרי אנחנו אמרנו הרי זה כיתך על מנת שאתם שמיד שיות אבא, על מנת שתנגדי כי את בני, כמה היא צריכה להעניק אותו? שנתיים. אומרת הגמרא, למה שנתיים? ורמיני והרי ראינו ברייתא שאומרת שאם משתו יום אחד, היא ניקתו יום אחד, הרי זה גט. אז במשנה שלנו ראינו שהיא צריכה להעניק אותו שנתיים, ובברייתא אנחנו רואים שמספיק שתעניק אותו אפילו יום אחד. סתירה בין המשנה לברייתא. אומרת הגמרא, עכשיו נראה כמה תירוצים. דבר ראשון, רב חיסדא. אמר רב חיסדא לא קשה, עד הרבנן הרב שמעון בן גמליאל. זה מחלוקת בין רבנן לרשב"ג. אתם זוכרים במשנה הקודמת שבין רבנן לבין רשב"ג, מה הדין אם הייתה בין הבן אדם אחד שאומר, הרי זה גיתך על מנת שתתני לי את הצטלתי. ועבדה הצטלה, אז בזה חכמים אומרים, ראינו בגמרא, חסום מחסב היה קטני, חכמים אומרים שהוא צריכה לתת לו רק את הצטלה, הכסף לא יעזור. ורשב"ג אומר, לא, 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 מספיק שייתן לו, היא יכולה לתת לו את הכסף. אז אם כן, גם כאן זה מחלוקת רשב"ג ורבנן. והגמרא מסבירה, מתניתין רבן שמעון בן גמליאלי. המשנה שלנו שאומרת, הרי זה גיתך על מנת שתתני את אבא, היא צריכה להעניק את הבן שנתיים, למה? למה צריכה להעניק את השנתיים? מכיוון שבעצם, מה הוא התכוון להגיד? לרווחה של האבא, וכמו שלגבי האצטלה, הוא התכוון לרווחה, אם תתני לי את האצטלה מה טוב, אם לא תביא לי כסף, לרווחה, לאו דווקא לדקדק במילים עצמו. אותו דבר גם כן כאן, לא רוצה שתניקי אותו יום אחד וגמרנו, אני צריך לרווחה של הדבר. השם הבא, האצטלה זה לכולה, כאן זה לחורה. תמיד? אומרת הגמרא, מדסייפה, אומרת הגמרא, אז אם כן זה המשנה שהולך עליו את השנת רשב"ג. ובראיתא רבנן, הרבנן אמרו, מה אמרו? מדקדקים במילים. אצטלה, נשאיר אצטלה, גם כאן שימש, כמה צריך שמש? יום אחד אפילו מספיק, מה אתה רוצה? אז שם זה לחומרה, וכאן זה לכולה. אפילו ששמה זמן? שנתיים? לא מדבר, מדבר על הרשע של המשנה. אומרת הגמרא, עמי דסייפה רב שמעון בן גמליאל ומכלל דרשע לאו שבגו. אתה לא יכול להגיד שהמשנה הולכת לקראת הרשב"ג, מכיוון שראינו שבסייפה רשב"ג חולק, משמע שהרשע זה לא כמו רשב"ג, אלא אומרת הגמרא, ראית הרשב"ג, היא דמקל בתנאי, מתניתי לרבנני, שהם לא מקלים בתנאי, והכוונה בדיוק ההפך. זה אותו רבנן ורשב"ג. רק מה, הברייתא הולכת על ידי רשב"ג, למה? כי אנחנו ראינו לגבי הצטלה, אותו דבר, שהרשב"ג יקל בתנאי, אותו דבר גם כן כאן, רשב"ג מקל בדבר. אף על פי, אם כן, זה רשב"ג מקל גם כאן וגם כאן. זאת אומרת, זה לא אותו טעם. וכמו ששם הוא אמר, תשלם את הכסף במקום הצטלה, גם כאן הוא אמר, תשלם אפילו יום אחד. מה שהגיד, רבנן זה המשנה שלנו. מכיוון ששם אנחנו החמרנו דווקא את הצטלה, גם כאן החמרנו, כמה שיותר, תשרת את הבן או את האבא. אומרת הגמרא, מתניתין רבנן, רבא אומר לו קשיא, תירוץ ראשון זה רב חיסדא בעצם, שאנחנו אמרנו שהמשנה הולכת על איבדי רבנן, והברייתא הולכת על איבדי רשב"ג, ככה משמע. רב אשי אמר, כל סתם נמי כמפרש יום אחד דמי. אומר רב אשי, סליחה. דבר ראשון, סליחה, רבא אמר, דילגתי על שורה. רבא אמר לו קשיא כאן בסתם כאן במפרש. מסביר על זה רשי ואומר, המשנה שאומר שתי שנים, תניקי, מדובר בסתם. כי סתם, כמה זה הענקה, שעד שהילד מגיע לשנתיים. אבל שהברייתא אומרת אפילו יום אחד, זה שהוא אמר יום אחד. זאת אומרת, שאני אמרתי על מה שתקיד בני, כמה זמן אני לוקח להעניק את הבן? שנתיים. או 18 חודש, אז זהו זה. מה שאין כן, כשאמרתי, פירשתי ממש שנה, יום אחד, זה הכל. סליחה, הוא שואל תוספות, אז מה הברייתא צריך להגיד לנו יום אחד, אם הוא אמר את זה בפירוש? פשוט זה יום אחד. הוא אומר, כדי להגיד לנו, שהיום האחד הזה אתה חייב לעשות. זאת אומרת, בדבר הזה, מפרש. אז ברגע שהברייתא מפרש יום אחד, ומה הבעל, שדווקא אם היא ניקה אותו ושימשה אותו יום אחד, אבל אם הוא מת ולא ניקה ולא שימשה בכלל, לא התבטל התנאי, זאת אומרת, יש כאן תנאי, אם יש כאן תנאי, אז הגט, לא גט. אומרת הגמרא, אז זה רבא אומר, אז רבא שאומר, לא קשה, קם בסתם קם מפרש. רבא שאומר, רבא שלא בא לפרש את המשנה, אלא הוא חולק על רבא ואומר, כל סתם נמי כמפרש יום אחד דמי. אומר, לא, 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 אין דבר כזה. כשאני אומר סתם, הכוונה היא יום אחד, לא שנתיים ימים. אז אם כן, קשה לי בדי רבשי מהמשנה, וזה הגמרא שואלת לכמל. בכל אופן, יצא לנו שרבא אמר שהמשנה שלנו מדברת בסתם, וסתם זה שנתיים. והברייתא מדברת ביום אחד, שאמר את זה בפירוש. רבשי אומר, גם אם המשנה מדברת בסתם, סתם זה לא שנתיים, זה יום אחד. שואלת הגמרא מיד. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא מיד, תנן, ראינו במשנה שלנו כמה ימים מניקתו, שתי שנים, רבי יהודה אמר 18 חודש, בישלם אל הרב עניך, אל הרב אשי, למה לשתי שנים, למה ל-18 חודש? ביום אחד צגי, אומר, סליחה, בישלם אל איבדי רבא, מצוין המשנה שלנו, המשנה שלנו מדברת בסתם, וסתם זה נקרא שנתיים, או 18 חודש, והכל בזה, מה הצורך? מה שנקרא אל איבדי רב אשי, אם מדובר במשנה שלנו סתם, סתם כמה זה? יום אחד. אז למה 12 חודש, ולמה 18 חודש, ולמה שנתיים? אומרת הגמרא, לא, אין הכי נמי. אומרת, אחי כאמר, יום אחד משני שנים,
להפוק אלה אחר שתי שנים, דלא. יום אחד מ-18 חודש, להפוק אלה אחר 18 חודש, דלא. הכוונה היא כזאת. הוא לא התכוון להגיד שכל שנתיים או כל 18 חודש, אלא באותם 18 חודש או באותם שנתיים, היא צריכה להניק אותו יום אחד. אבל אם היא הגיעה יום אחד מאוחר אחרי השנתיים, זה כבר לא זמן הנקה, ואז מלא מתבטל הגט. הגט קיים. זה הגט מתבטל, סליחה. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא עכשיו עוד שאלה אחת. מיתי וכתוב, הרי זה גיטי חמש תשפשרת אבא שתי שנים, על מנת שתניק את בני שתי שנים. הנה, אנחנו עכשיו מדברים בספר של המשנה, שהספר של המשנה אומרת זמן, על מנת שתשפשי את אבא שתי שנים, שתניק את בני שתי שנים. מת הבן או שאמר אבא אי אפשר שתי שנים שלא בהקפדה, אין הוגט. אם מת הבן, או שהאבא אמר, תדעת מה, לא צריך משרתים, עזבי הכל, כמובן שלא בהקפדה, שלא יוציא עליה את המעיים, אז במקרה כזה אין הוגט. והגמרא עכשיו מסבירה את זה. בישלמה לרבה רישא בדלא פריש ספר דפריש. הכוונה היא כזאת, בישלמה לי בדרבה, הרי הרישא מדובר שלא פירש. הוא אמר סתם, הרי זה גיטך, אמר שתשבי את אבא סתם. בסיפה מה הוא אמר, הוא פירש שנתיים ימים, מצוין, אז הרישא הוא לא פירש, ולכן זה שנתיים. הסיפה הוא פירש, ומכיוון שהוא פירש, אז הוא אמר דווקא שנתיים, פחות מזה, אם הוא מת באמצע, אז לא יתקיים התנאי. אלא לרב אשי, מה ישנה רישא, מה ישנה סיפה. מסביר הזה רשי, דבר עצום. עלים את זה שתת רב אשי, הרי מה מדובר כאן ברישא? מדובר רק יום אחד, נכון? יום אחד בתוך שנתיים. זאת אומרת, שאם היא לא קיימה את התנאי, מדובר שאפילו לא, היא לא עשתה יום אחד. אז עלים את זה רשי, בין אם היא פירש, בין אם ברישא שלא פירש, שצריכה יום אחד, ואם היא עברה על התנאי, זאת אומרת, אפילו לא יום אחד, אז יתבטל התנאי. זאת אומרת, לא, אפילו לא יום אחד, אז אם הוא מת, סליחה, מה שאנחנו אמרנו, מת הבן או שמת האב, הרי זה גט, מדובר שאפילו יום אחד היא לא עשתה. עלי בתשתת רבשי, נכון? מכיוון שכל החיוב שלה זה רק יום אחד. אז אם כן, ברישה היא לא קימה את החיוב, גם בסייפה לא קימה את החיוב. זאת אומרת, שמה, ברישה הוא אמר לה יום אחד, כי ויכול הוא אמר סתם זה יום אחד, והיא לא קימה יום אחד בכל אופן הגט. ובסייפה, הוא אמר שנתיים, והיא לא קימה את השנתיים. אז למה הגט לא גט? אומרת הגמרא, נחנה מקשיא. וכמו שלמדו, כל קשיא זה לא טיובתא, דהיינו שאין לזה השבה, ונפקא מינה אם ההלכה כמו רבה או לא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.